אירקשן. מאונזלים שלי, אני למצוא זהב מה לא נוצץ. ככה זה בחיים. לא כל זהב נוצץ ולא כל כסף מוצץ. תודה שלכם. תודה של תודה שלכם. תודה של תודה של תודה שלכם. מחונזלים, מחונזל, מחונזלת, תודינית. את אותי חולציצית שלי. מצלצלת אותי. מורידה ז'יטונים. מתלבשת חולציצית. פתגמית חינזולית. צחקוקית. מרטטת. תחול שעיר. לבלב. טרסריון. תחולית, לבלבית, טרסריונית. אירקשן.